הליך ההצבעה שהיה אמור להיות קל ופשוט הפך היום במשכן הכנסת למהומת ענק. דוידסון בקריאה שנייה. לא, לא עובדים בקריאה. אני מציע לכל האופוזיציה המיועדת לצאת מהדיון. יוראי ומירב. בוקר נערך דיון סוער בוועדה המסדרת של הכנסת שהתכנסה לדון בהצבעה על מינוי יושב ראש. לא ניתן דרך קומבינות מסריחות למסמס את רצון הבוחר. חרפה שכזו של יושב ראש כנסת יוצא שבא ואמר אני אעביר את השרביט בצורה ממלכתית, כזה ביזיון לכנסת ישראל לא ראיתי. חרפה של יושב ראש שמנסה לנצל ולגנוב הצבעה. הנה אני אומר, הצבעה על יושב ראש כנסת. חברי הכנסת מיש עתיד התעמתו עם יושב ראש הוועדה יואב קיש והוא הוציא כמה מהם הישיבה. יוראי ומירב החוצה בבקשה. סימון, תקשיב, בוא נצמי, צאו החוצה, אני לא יהיה מוכן להפרעות. לא יהיה הפרעות. אחרי שעות של ויכוחים הסכימו הצדדים לדחות את ההצבעה למחר ב-10 בבוקר. ההסכמות היו רק הפוגה זמנית באימות החריף בין הקואליציה לאופוזיציה. הממשלה הנכנסת מקימה ועדה מיוחדת כדי להעביר את חוק דרעי. חוק מושחת לגמרי, חוק פרסונלי לגמרי, אלא שמרוב שיכרון כוח ויהירות הם שכחו דבר אחד. בקואליציה החדשה יש 4 אנשים שאסור להם להצביע על החוק הזה מפני שהם בניגוד עניינים. חבר הכנסת דוד ביטן, חבר הכנסת חיים כץ, חבר הכנסת בנימין נתניהו, וכמובן אריה דרעי עצמו נמצא בניגוד עניינים מובהק, הוא הורשע בהסדר טיעון, והחוק הזה פועל לטובתו. יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן הצטרף למתקפה נתניהו והוסיף תחזית קודרת משלו. בנימין נתניהו נוהג לומר שהוא בן של היסטוריון, וכרגע הוא מתעניין מאוד מה מקומו בהיסטוריה, מה המורשת שלו. לדעתי הוא ייכנס להיסטוריה כי מי שהוביל את עם ישראל לחורבן בית שלישי. לעומתם, גנץ שמר על טון ממלכתי בישיבת הסיעה, ושיגר הקיצה לעבר ראש המחנה שלו לפיד, שהשתתף בסוף השבוע, בהפגנה נגד הממשלה הנכנסת. זכות המחאה היא זכות חשובה, מנהיגים צריכים להוביל מחאות, אני לא בטוח שלעמוד על גשר באיזושהי פינה מסוימת, זה המודל המרכזי, אבל כל אחד יבחר את דרכו. במקביל, גם הממשלה הנכנסת נמשכת את המתיחות. היום הציב יושב ראש עוצמה יהודית בן גביר אולטימטום לנתניהו. כל עוד חברי כנסת בליכוד מונעים מאיתנו ולא מאפשרים לנו לקבל את הנושא הזה של ממלא מקום בוועדת שרים לענייני חקיקה, לא נוכל להקים ממשלה. אחרי פגרת בחירות ממושכת, הכנסת החדשה הופכת מהר מאוד ליצרית וסוערת. וכל זה עוד לפני השבעת הממשלה.